להראות לכם סרט, איך בן אדם צריך לעשות נאום, במקרה זה בן אדם נורא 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 מפורסם, ברק אובמה. הגעתי לנחל, הייתי מורעל לא קטן, הבנתי שאנחנו גרעין מאוד מאוד קטן, ואם אנחנו רוצים איכשהו לשמור על קיומו של הגרעין הזה ביחד איכשהו, אז שמעתי שיש יחידה שקוראים לה פלוגת חיל הקשר, הפלחיק. אחרי הצקות מרובות, כשסיימנו את הטירונות, אמרו לנו שאנחנו עוברים לפלחיק, לפלוגת חיל הקשר. והגענו לפלוגת חיל הקשר שישבה בשלב הזה בצפון, בצפון הארץ. אני הייתי קשר קצין אגם חטיבתי, עד אותו יום שקרה את ליל גלשונים, ששם נפצעתי ושם סיימתי בעצם את השירות הצבאי שלי. שלושה מחבלים עם גלשנים מנסים להגיע מצפון ולעבור את הגבול האווירי של ישראל. המחבל הראשון עובר את הגבול באוויר עם הגלשן, מהרגע שהוא מתקרב מזהה אותו מסוק, מזהה אותו פיקוד צפון, מזהה אותו, כולם מזהים אותו, ושמעתי שיש כוננות חדירה אווירית. רצתי להודיע שאני שומע כוננות חדירה, אמרו לי שאני מורעל ושאני אחזור לאוהל שלי. המחבל נוחת במנחת גיבור, או ממש ליד, ורץ לכיוון האורות הכי קרובים שהוא רואה, נכנס, עושה סיבוב קצר בתוך המחנה, יורה לכל עבר. בדקה שהוא היה, דקה וחצי עד שהוא נהרג, נהרגו עוד 5 אנשים ונפצעים עוד 10. אני הייתי הפצוע הכי קשה. נפגעתי משני כדורים בראש, כדור אחד בעורף, כדור אחד ברגל ורימון יד. לא הייתי אמור לחיות. זה, בוא נגדיר את זה ככה. הגעתי לרמב"ם, הייתי מחוסר הכרה 1.5 חודש, ואחר כך התחלתי להתעורר לאט לאט לאט. והתוצאה הסופית היא שהיום, אני עיוור. נכה צה"ל, 100%+ נכות. אני לא עיוור מוחלט, אני מה שמוגדר כשריד ראייה, רואה פחות מ-25% בשדה ראייה. בבית לוינשטיין הייתי שנה. למדתי לדבר מההתחלה. שאלו אותי כמה זה 1+1, שאלתי מה זה 1+1. לא הצלחתי לדבר, זה פגע במרכז במוח ששולף את המילים. בפועל לא הצלחתי לגמור אף משפט. לא הצלחתי לשלוף את המילים, לא הצלחתי להוציא את מה שאני רוצה להוציא בעצם. הבנתי שאם אני רוצה לצאת מהמצב הזה, אני צריך לעבוד. זה מתחיל ברמה הכי בסיסית. ברמה הכי בסיסית זה מראים לך צורות ואומרים לך תחבר אותם, אבל זה לא בדיוק ברור. אבל הבנתי לאט לאט שהקוגניציה, השכל, לא נדפק. הייתה לי פרספקטיבה לחיים. הפרספקטיבה הייתה מאוד ברורה. תסיק להתבחין. זו הייתה הפרספקטיבה. זאת אומרת, 6 חבר'ה נהרגו. מי אני ש... את בכיין. הייתי ממוקד מטרה לחלוטין. אני לא זוכר רגעים של ויתור. המטרה הייתה להשתקם כמה שיותר מהר ולצאת מהמצב הספציפי הזה כמה שיותר מהר. לא מתרגלים לעיוורון. זה לא משהו שאתה מתרגל אליו. זה משהו שאתה צריך להתמודד איתו באופן יומיומי. ועד כדי כך אני משתדל להתמודד איתו שרוב האנשים לא יודעים שאני עיוור. ראיתי שהיה שיעור ב-22.10 על web29.10. הקושי הוא ממש בכל רגע. בכל רגע, בין אם זה ברמה של אמונה עצמית בעצמך, שזה אולי הקושי הכי גדול, האם אתה באמת מסוגל? אני רציתי לעשות משהו בעל משמעות. משהו שאני ארגיש, שאני אעשה וי לעצמי בחיים, כמו שאומרים. אבל אתה יודע שהדרך מאוד ארוכה, כי גם אם יש לך תואר ראשון, אז הלכתי לתואר שני, אז ניסיתי ללמד, התחלתי ללמד במכללת כנרת, קיבלו אותי, אבל אחרי 4 שנים שלימדתי שם, אמרו לי שאתה צריך דוקטורט. פניתי לעוד כמה מכללות, כולם אמרו שצריך דוקטורט, אז עשיתי דוקטורט. זה לקח לי 8 שנים. באיזשהו שלב החלטתי שאני מתעסק עם רטוריקה. לא סתם אני מתעסק עם רטוריקה, תורת הנאום והוויכוח, כי אני גם לא יכול לקרוא. ואני מלמד במכללת עמק יזרעאל 2 כיתות של אקדמאים, וקדם אקדמאים אני מלמד איזה 7-8 כיתות במשך השנה. שיעור הראשון אני משתף, הם קצת נבהלים מה הם יעשו עם מרצה שהוא עיוור.
אבל הם צ'יק צ'ק מבינים שאני, שאין בעיה. זאת אומרת, העובדה שאני עיוור או לא רואה או נכה או משהו כזה, זה דווקא סוג של פלוס בשבילם. הם לומדים לקבל את האחר, אני חושב, בצורה הרבה יותר אמיתית מצד אחד, ואני גם דואג מאוד לומר להם, תראו, אם אני יכול לעשות דוקטורט במצבי, אתם בטוח יכולים לעשות. Let's go change the world. Thank you, everybody.